יואל רזבוזוב מהג'ודוקאים הבולטים שצמחו כאן, הודיע היום על פרישה בעקבות פציעות, חוזרות ונשנות. דניאל רוט ליוותה אותו ביום האחרון שלו כספורטאי פעיל. מה הבא הולך לעשות היום? ג'ודו. אבל הוא ממשיך לעשות ג'ודו? עבדתי קשה מדי. כל הפציעות האלה זה תוצאה של עבודה מאוד מאוד קשה. אפשר להגיד, אנסתי את הגוף שלי, הלכתי עד הסוף. אף פעם לא היה. תמיד כשנדלקה נורה אדומה, אף פעם לא עצרתי את האוטו. בגיל 31 לרזבוזוב נגמר הכוח. אחרי 20 שנה על המזרן ואין ספור פציעות, הדלק שיניע את להבת הג'ודו של יואל. מזל. פעם נראיתי ככה. לפני 8 חודשים, חצי שנה, נפצעתי בחימום של התחרות, ביד. אמרתי, יופי, יש לי פציעה ביד, נתחיל לחזק את הרגליים. אז התחלתי לחזק את הרגליים, צפה לי פציעה שנה ברגל, עשיתי ניתוח. ומה שקורה היום, ניתוח, אני 5 חודשים אחרי, מרים ברך רק עם היד עד הסוף. זה מה שאני עושה. למרות שהחיים של רזבוזוב קיבלו תפנית בשנים האחרונות, עם קבלת תיק הספורט של עיריית נתניה והמשפחה המתפתחת, הפרישה מהג'ודו היא לא עניין של מה בכך. אמרתי לעצמי כך, עסקים, פוליטיקה, כל דבר אחר, יהיה לי עוד 20-30 שנה, כמה שצריך, יהיה לי עוד הרבה זמן לעשות. ספורט, נשאר לי רגע אחרון, ואם אני מוותר, עוד 10 שנים אני פתאום אתעורר בבוקר, ארגיד איזה פרייר, למה עשיתי את זה, למה ויתרתי? אחד הדרמטיים, המעבר של הכביש, המצלמות ולמקום שכנראה הולך להיות על הסוף, כן. אני קובר את הג'ודוקה. כשלצידו חברו הטוב אריק זאבי התייצב רזבוזוב בווינגייט והודיע לתקשורת על הפרישה שהתבשלה בשנה האחרונה. אסור לשכוח שמדובר באחד הג'ודאים המוכשרים ביותר שגדלו פה בשנים האחרונות, עם 2 מדליות כסף באליפויות אירופה. קיבלתי החלטה, החלטה לא פשוטה. עם הרבה כאב, כאב נפשי, בעיקר גופני. החלטתי לתלות את החליפת ג'ודו שלי. ליואל רזבוזוב היה עוד חלום אחד להגשים, מדליה אולימפית. באתונה סיים שישי, לבייג'ין בכלל לא הגיע, ובמשחקים האולימפיים בלונדון הוא כבר יתפקד כאוהד. רציתי את המדליה האולימפית, אין פה בכלל על מה לדבר, זה חלום של כל ספורטאי. מצד שני, אני יודע שנתתי הכל. לא היה רגע אחד שוויתרתי לעצמי. אין ספק שהתקופה הקשה ביותר בחייו של ספורטאי הם הימים שאחרי הפרישה. החלל בתוך הלב פשוט גדול מדי. למזלו של רזבוזוב, את התקופה הזאת הוא בטוח לא יעבור לבד. באמת הקרבתי. הקרבתי, אבל היא הקריבה יותר. פעם אחת, כאילו, באמת שהגענו גם למצב פיננסי שלא יכולתי, לא היה מלגות, לא היה כלום, לא היה ספונסרים, כלום. היא אמרה, תשמע, אם אתה צריך, אנחנו נעבור לקרוון בווינגייט. זה דבר ש... גם אמרתי, נרד לאוהל, בגילה, אם צריך. איזה יופי, אה? ספורטאי מעולה, ואיש עוד יותר מעולה. כן, והתמיכה מהבית, ו... הוא יחזיר לו בגדול.